hunger for health. Welcome everybody. Welcome to this moment. מרוץ הלילה תל אביב נייטרן. 30,000 רצים, 10,000 מעודדים וצופים, אנרגיה מטורפת וזוהרת של עיר ללא הפסקה. שיטת המכרזים פרצה בסערה לחיינו לפני כשנה, על מנת לייעל את ההתקשרות מול הספקים, ובעיקר כדי לשפר את השירות לאזרחים הזכאים. האם הרפורמה הצליחה? ברוכים הבאים לנמל תל אביב, השער העברי הראשון. מאז הקמתו בשנת 1936 ועד היום, הפך הנמל, בניהולה של חברת אוצר מפעלי ים, ממעגן כלי שיט, למקום הבילוי והפנאי מספר אחת בישראל. מתחשק לכם טיול באמזונס ואין לכם כוח לארוז? מצטרפים ל-YES ונהנים מערוץ הטיולים, מערוץ האוכל ועוד המון פינוקים. חייגו כוכבית 2080. YES, חוויה קולנועית גדולה מהחיים, כפוף לתנאי המבצע. Factory 54 Winter Sale. ברית ראשון ב-30% הנחה, ברית שני ב-40%, ברית שלישי ב-50% הנחה על הבריתים שבמבצע. Factory 54 Sale. קניון ארנה ובחנויות הרשת. הכירו את ענבל. לענבל יש מחר ראיון עבודה מאוד חשוב ואין לה מושג מה ללבוש. חיפשה ענבל באינטרנט ומצאה את Style for You. סטייליסטית מקצועית שמגיעה עד הבית תוך 3 שעות. שירות סטיילינג אישי ומהיר, שמתאים את האוטפיט הטוב ביותר בשבילך מתוך הפריטים שכבר יש לך. אז היכנסי עכשיו ל-styleforyou.com. גלי צהל השעה 6, כאן מירב עזר עם מה שקורה עכשיו. מישל אובמה, רעייתו של נשיא ארצות הברית, תחכב באלבום היפ-הופ חדש, שמטרתו להגביר את המודעות לאכילת מזון בריא בארצות הברית.